שלום שלום, ברוכים הבאים, welcome everybody, Kabbalah Cafe, וגם מי שיושב, גם בפלנצ'ז, יכול גם לחינם, on the house. אז I'm sure you've heard of something called Jewish guilt. Very, very famous. You hear it from so many people, many times a day. Everyone people feel that it's their fault, and this happened because that. People build buildings in their minds. So it's not necessarily a bad thing, but very often the reason why. The reason why. The reason why it has a negative connotation is because people misuse it. They worry too much, and it becomes a reason for them to slow down in their observance of Torah mitzvah. And so we are going to try to connect today the subject to the subject of Chodesh Elul. Today is Rosh Chodesh, together with the idea of Parashat Shoftim. וידוע בין יהודים שיש את המושג של רגשי אשמה. ככה זה יהודים. כל הזמן מאשימים את עצמם ואומרים מישראל או באלול. בכלל, יהודי, זה דבר יהודי. שחושבים, אני אשם פה, וגם אומות העולם מאשימים אותנו בכל מיני דברים. אז זה נכנס ל-DNA של עם ישראל, לצערנו, שמרגישים כל הזמן שאנחנו אשמים לפה ואשמים לשם. וזה הכל בגללי ואני עשיתי פה. בדרך כלל זה לא אמור להיות דבר שלילי. מדוע? כי זה מביא לתשובה. זה מביא למישהו מרגיש אשם, אז הוא רוצה לעשות תשובה, לחזור למקור ולהשתפר. זה בדרך כלל זה דבר טוב. מה הבעיה? הבעיה היא שיש אנשים שעושים יותר מדי מאשימים את עצמם. וזה דבר שלא מביא לשום שמחה ולא מביא לשום דבר חיובי. רוצים שהאדם ישנה את המצב. כל הרעיון של רגשי האשמה שהאדם יכול לחשוב על עצמו זה כדי שיצא מזה, כדי שישתפר. אבל אם הוא לא משתפר וזה רק מביא לו לעצבות, אז מה הוא הרוויח בזה? אז אנחנו נשתדל בעזרת השם לקשר בין יום ראש חודש, חודש הרחמים והסליחות, ועם פרשת שופטים. וככה מתחילה הפרשה, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. יש כמה וכמה מצוות בפרשה שלנו שמתעסקים עם הנושא של בית משפט, של דיינים, ואיך צריך להתנהג אצל מישהו שהוא לא התנהג כשופט, כדיין ראוי. מה העונש שלו? איך צריכים להתייחס אליו? In this parsha, the word is Shoftim. That's the name of the parsha. Shoftim means judges. There are a number of mitzvahs which deal with judges. How to judge, and what happens if someone doesn't judge properly, and so on and so forth. So that's something which is very unique as far as that's something which is very unique as far as this parsha. יש דין מאוד מעניין ותמוה.
תמוה בעניין הזה של דיינים. מה הדין? הדין הוא, יש לנו כלל בפרשת משפטים, על פי הרוב צריך לדון. פי הרוב, זה הדין הכללי. פי שניים יקום דבר, לא? כן, זה בדיני עדות. אנחנו עכשיו מדברים על השופטים, על הבית משפט, הבית דין. אז למשל, בדיני ממונות, יש שלושה דיינים, אז שני דיינים אומרים שהוא פטור, ואחד אומר שהוא חייב, אז הולכים לפי הרוב. בדיני נפשות יש דין מעניין. דבר ראשון, צריך שניים ברוב, לא מספיק שיש אחד ברוב. צריך, אם רוצים לחייב אותו, חס ושלום, להרוג אותו בסקילה או משהו כזה, אז צריך שני דיינים שיגידו שהוא חייב. לא. כן, רק שנייה. לא אמרתי שזה לא רוב, רק אמרתי שזה עוד יותר מדיני ממונות. דיני ממונות מספיק רק אחד, רוב. אם יש שלוש דיינים חייבים לשבת? לדיני נפשות אין שלוש. זה צריך להיות לפחות 23. אז אם יש 11 ו-11, ועוד אחד אומר חייב, זה לא מספיק. צריך יותר מאחד שיגיד. זה דבר ראשון. כן, לפחות. עכשיו מגיע הפלא. מה קורה עם כולם, כל 23? דנים אותו לחובה, למוות? הדין הוא שאנחנו לא הורגים אותו. איפה ההיגיון פה? אם יש, עוד מעט אני אשאל אותך מה הסיבה. אם יש שניים, יש רוב, אז עושים את זה. אם יש 90%, עושים את זה. אם יש 100% שאומרים שהוא חייב, אז לא. למה? זה לא הגיוני. מה אתם חושבים? מה הסיבה? אתה לחפש סיבה לא להרוג. יפה, זה התחלה, בהחלט. שלום. בבקשה. שמה עשו פנימיה. אוקיי. יכול להיות. יש כמה תשובות. שלום. יש כמה סיבות. אנחנו שואלים עכשיו, כשבית דין דן, בית משפט, כשדנים מישהו למוות, אז אם יש רוב, אז הורגים אותו. אבל אם יש 100% שאומרו שצריך להרוג אותו, סקילה, אז לא הורגים אותו. אבל לא רוב אחד, אלא עוד... למה? מה את חושבת? למה הסיבה? אז כולכם אומרים דברים דומים, מאוד יפה, אבל התשובה של הרבי זה כמו הצ'רי על העוגה, הצ'רי על הקייק. לא, הדובדבן, זה הדובדבן, זה פשוט מדהים. So if you come to the Beit Din and someone, I don't know if he did a serious sin and needs to be killed, God forbid, and so you need to have the majority. The Torah goes according to the majority. Al pi rov, that's the rule. But what happens if they were going to try to kill someone? There's only one. It's a minimum of 23 judges. So if you have 11 and 11, and then one extra, that's not enough to kill someone. You need to have two extra. But if you have 90%, you kill them because 90% that says you need to kill them. But if you have 100%, you don't kill them. What do you think the logic could be? Why not? There's something wrong. Why? There's a problem. Why? Let's say they have 90% of the people say that he has to be killed. Because let's say they found the halacha and the Shulchan Aruch, the Rabbi, and the halacha says he needs to be killed. So, just like the 90% they saw that halacha, maybe 100% of people saw that halacha. So why shouldn't we do it? It doesn't make any sense.
it should be, for sure, the person should be killed. Good question. Hung jury. Hung jury, I think, is when there's... That's what he said. That's what he said. Yeah, it's more than in the Supreme Court. It still needs to be explained. And the Rabbi has an amazing interpretation of it. And this is going to shed light into the whole idea of the Shoftim and the judges and how we are supposed to judge someone else. Because at the end of the day, it's not just a judge in the High Court, in the Supreme Court. We're also judges. Wherever we walk on the street, we judge people. That's how we are. We're human beings. Odlo, בסוף השיר ידענגי. לא כמוהו. אני כלום. אני כלום. אני, אין כזה דבר, לא יכול להיות. כן, הקבלה קפה. יש פיקוש, אבל יש פיקוש לכל השנה. בעזרת השם נגיע לזה. מה? סגור, גשם. אני הכל עולם בשביל. אני יודע, כשאנחנו עושים את השיעור אין גשם. אז זה הגשם, השיעור זה הגשם. שפע. שפע מהקדוש ברוך הוא בגשמיות וברוחניות. אוקיי. אז התשובה עוד לא, כי אני... עכשיו, אולי שבוע הבא. אתם לא תוכלו לישון. No. He's going to wait till next week to tell us the answer. The reason. השם ירחם. השם ירחם. אז יש כמה תשובות, אבל אני רוצה לפני זה... טוב, אני אגיד את התשובה, אני לא רוצה שיהיה לכם כזה יותר מדי מתח. אחר כך לא מקשיבים. לא, אתם לא תוכלו לישון היום בלילה אם אני לא הייתם לכם מסכנים. כשיש... אומרים בעברית, אין ילד רע. יש ילד שרע לו. אבל אין כזה דבר שילד רע. כשיש מורה בכיתה, אז חובה למצוא בכל ילד משהו חיובי. יש פה כיסא. אפשר לבוא. בסדר גמור. רק לא לבוא. יש לנו מקום לרדת? איך שנוח. אפשר להיכנס קצת. כשיש מורה בכיתה, אין מצב שיש ילד שהוא עושה דברים כל כך גרועים שהוא מקבל 0 על איך זה נקרא, פעמיים בשנה, ציון שנותנים תעודה, תודה. תודה. ועוד כמה סיבות גם. יש פה מים. כן, זה אמור להיות, הם יכולים למעלות. הוא תמיד, אני למדתי מאשתי, כשאחד הדברים המדהימים שלמדתי מאשתי, ברוך השם, שכשהם מתקשרים על שידוך, אנחנו מנסים לעשות פה שידוכים. כל הזמן, מנסים. השם יעזור שנצליח, תגידו אמן. כי זה, אני חושב שזה השליחות הכי גדולה. אז מתקשרים, אומרים, תגידי על הבחורה, עכשיו, כשמכירים, אני לא מתחבר לאנשים שמציעים שידוך ולא מכירים. איך אתה יכול להציע לא מכיר? אסור. קצת. אסור. אתה יודע כמה אנשים מתקשרים אליי? יש לי או אני מכיר מישהו בין 30 וזה, ואם אתה מכיר בחורה בגיל מ-27.5 עד 31 ורבע. אתה יודע כמה אומרים לי את זה? צריך להגיד, אני אין זה כמעט כלום. מה זה אומר? תגיד לי משהו עליה, תגיד לי, אני רוצה להכיר, יש כימיה. אני יכול להוסיף משהו? אבל אני לא אומר שזה... אצלי ואצל אשתי, ברוך השם, היא מישראלית, אני מקנדה, ותוך שנה, פחות משנה, 3 אנשים שונים הציעו אחד לשני, וכל אחד כמעט לא הכיר את שנינו. כמעט. עובדה. נס מן השמיים. אני רק אומר
שכמישהו שמתקשרים אליי ומנסים שאני אציע, אני רק אומר שקשה מאוד להציע בגלל הגיל, זה לא אומר כלום. מה הוא עושה, מה הוא מעניין, איפה עושה לו, משהו, כמה דברים בסיסיים. למה אני אומר את זה? כי אשתי לימדה אותי, כשמתקשרים, אז תמיד למצוא, על כל אחד יש דברים טובים להגיד. אפילו מאדם שהוא קצת פחות ממה מתחילים לגמגם, לא לגמגם, להגיד יפה את הדברים, התכונות הטובות שיש. I believe that when someone calls you to ask you references for a shidduch, for example, you have to say everyone has nice things about it. Everyone. And be confident, say I'm happy to give a reference, this person is this, person is smart, whatever it is, find something. You can always find something good. What about negative? כן, אבל רוב האנשים, אני לא יודע, לא כל כך מכיר, ברגע שומעים את זה, אומרים, יאללה, אני לא רוצה את השידוך הזה. זה מחשיד. אבל צריך להגיד יפה, בביטחון צריך להגיד את הדברים הטובים. כי אין אדם שאין לו טוב, אין כזה דבר. אני יכול להגיד? בבקשה, זה התוועדות פה. אני גרתי בארצות הברית, כל הזמן המקורות רצו, אוקיי. רק בגיל הזה, בין גיל הזה כמו שאתה אמרת, אבל אם בוא נגיד הפרש של שנה אחרי הוא קצת יותר מבוגר, הם לא ייקחו את זה. נכון, זה לא פשוט. זה לא פשוט. What about negative? What? What about negative? That's an excellent question. You שואל שאלה מצוינת. It's an excellent question. What about the negative things? מה עם הדברים השליליים? זו שאלה מצוינת. זו שאלה מצוינת. So I have a few answers for that. אני אגיד באנגלית ואני אתרגם. There are a few answers to that. Are you ready? First of all, you don't have to put a focus on them. Put a focus on the good. That's number one. Number two, it depends what the negative things are. Sometimes it's minor, and everyone has. No one's perfect. Everyone has something. So who are we to ruin someone's life? Why should that person miss their shidduch just because I had a bad experience with them? They deserve a shidduch, right? They deserve to build a family. That's number two. Number three, there are certain things, for example, health issues. Hashem Yirachem, there are some people that have serious health, for example, like psychological, or psychological, emotional issues. That could be people are taking pills. So the answer to that is there are halachas about this, and you have to consult with a real high-level posek. And usually the answer is that in the third date you have to reveal it. If it's serious stuff, usually you don't have to do the first date, second. The third date it's not in the beginning. את אומרת משהו מדהים שזה עוד נושא, עוד שיעור לגמרי אחר. כי אני מאמין שהיום רוב הפניות הם אחרי אחד מיד פוסלים. גם לפחות ובפחות, תן כבוד לבן אדם, מה יכול להיות? זה עוד נושא. אני רק רוצה ברשותכם, אני רק רוצה לסיים את הנקודה. אבל גם So there, just one second please. So the third date is it's you're not too much emotionally connected to the person, but still, it's still towards the beginning. But it's not the first thing that you don't have to say. Anyways, what I'm trying to say is that there are halachas. I'm just trying to bring out a point. Most people, they start stuttering when someone asks them about someone they had a bad experience with, and even someone they had a bad experience with, still the person is. I think every person deserves a shidduch, a good shidduch, and they tell the good things. There's one more point that I want to say, and that is, and this is what I was taught, is that sometimes it's not only about shidduch, other things as well that I'm thinking about. Sometimes you say it's a good idea to ask more people. That's a nice, a gentle way of hinting that there's something else you should look into it. I'm telling you what I know about the person, but it's a good idea to do more research. Other people might know them better in other fields, it's a nice, elegant way, because you have an achrayus, you have a responsibility. They're asking you.
and it could be based on what you're saying, but it's not so simple. Well, I'm just trying to bring out one point. I'm trying to talk about the positive. אז מה שאמרתי עכשיו, בנקודת העניין, דבר ראשון, צריך לשים דגש על החיובי. זה דבר ראשון שרוב האנשים תמיד חיובי. אין אדם שאין לו משהו חיובי להגיד. יש עוד דבר, יש פעמים שכן צריך, זה תלוי איזה דבר שלילי יש. לפעמים זה דבר קטנוני, לא צריך להגיד את זה. לפעמים יש דבר שמרחם הרבה יותר מהותי, או שיש בעיות נפשיות, כדורים, כל מיני דברים, חובה לגלות, אבל יש הלכות בזה. מתי צריך לגלות? בדרך כלל אומרים, צריך להתייעץ עם רב, פוסק מאוד מאוד גדול, ובדרך כלל אומרים בפגישה השלישית, אז צריך לגלות את זה. ולפעמים אדם, אני ראיתי השבוע, באחד האתרים, לא באתרים, מישהו שלח לי הודעה, מדהים, חתונה, השבוע זה היה, החתונה שהחתן היה משותק בכל גופו, הצלה, הם ממש עזרו לו, הכלה, איזה תמונה מרגשת, לראות את הכלה עומדת, הוא יושב בחצי מיטה, ואיך הם מסתכלים אחד לשני בעיניים, הוא לא יכול לזוז, השם ירחם. זה מרגש עד דמעות, זה לא יאומן. כמובן, אני לא יכולה. לכן אמרתי, זה לא משנה אם אנחנו... זה קרה שבוע. נכנסים לעומק של הדברים, מפגישים, יודעים לקרוא לזה, השם מספק, אני מסכים. This week there was a wedding. The guy, the Khatan, was totally cannot move. Totally cannot. Brought him in a bed to the wedding with a bow tie, everything. He dressed him. And Salah did an amazing job. Chief Rabbi Lau was there, both the father and the son. It was an amazing. I saw pictures of it. And the collar. I don't remember. You probably could talk. Probably. But you see the Rav writing, preparing all the stuff. It's a lo yuman. She's normal. She's standing next to him, but you see the beautiful chemistry in the eyes. They're looking at each other. It was so emotional. You know what? I think I even took a picture of it. Is he going to get better? No idea. Only Hashem knows. I don't know. Let me, one second, I gotta find this picture, one second. אני צריך למצוא את התמונה, אני חושב שיש לי תמונה. This is what it is now. Maybe she was... I was so impressed with that. I think I took a picture of it. No, I didn't take a picture, I don't have it. Was he like this all along? I have no idea. No, it was for a long time. This is how it is. Yeah, that's how he is. He cannot move, it's just paralyzed in his entire body. Entire body paralyzed. אפשר לראות את זה באתרים, זה לא יאומן. אני לא מצאתי את התמונה, זה היה בסטטוס או משהו. לא יאומן. But they can't, Rabbi, that they can't do. There's something that they can't do that's malachically they have to do in marriage. I'm sure the rabbis took care of it. You know what I'm talking about. I'm sure the rabbis took care of it. Rabbi Lau is... Yeah, you know what, I heard him speak once on Channel 14 right before Chabad. He said something about like in the 9 days that people, you're allowed to take a shower but not enjoy the shower in order to be like, you know, not... Okay, if possible, then we can continue this afterwards. Sure. It's part of it. Thank you very much. Okay? השם ירחם. התורה בעצמה, בפרשה הבאה, כי תצא, התורה בעצמה נותנת כזאת אופציה. לצערנו הרב. אבל אנחנו צריכים לעשות את המאמצים, לעשות עד כמה שיותר חיבורים, עד כמה שיותר שידוכים, עד כמה שיותר שלום בית. We have to make as much peace as possible in between people. I think that's number one thing. עכשיו נחזור לענייננו. מה הקשר הזה? אם יש... אני תמיד אוהב להביא דוגמאות של שידוכים. זה הנושא הכי אהוב עליי. נכון? אני חושב שזו השליחות הכי גדולה. רק דברים טובים. הרב אומר ככה, אם יש 100% רבנים, דעות, שהחליטו שהבן אדם הזה צריך מוות, לא יכול להיות
להדביק עליו תווית שהוא בר מוות. אם אין אדם אחד, ריבונו של עולם, אדם אחד שיכול להעיד על הבן אדם, לדון, לשפוט אותו לזכות ולא חלילה לחובה, זה מראה שיש פה משהו מקולקל. זה לא יכול להיות. מה? מה שאמרתי, משהו לא בסדר. משהו לא בסדר, כן. אתה אמרת שזה משהו דומה, שזה כאילו תוכנית. פה אני אומר עוד יותר עמוק. בעומק, עם הדיינים, כל אחד בנפרד, אפילו אם אין איזה קנוניה ביחד שעשו תוכנית. כל אחד בנפרד, כל אחד לקח את השולחן ערוך ולמד. אם אף אחד לא יכול למצוא דבר, אז יש משהו מקולקל, אנחנו צריכים להתאסף מחדש ולבדוק עד ששוברים את הראש. הלוואי שכולם יזכו אותו, הלוואי שיתבוננו עוד, יתעמקו עוד יותר, ואז יגלו שהכל בסדר. הלוואי, זה הכיוון. אבל לפחות בינתיים יש לנו את הדבר הכי מדהים שיש. איזה יופי, איזה עומק, איך מסתכלים על יהודי, איך מסתכלים על התורה, איך מסתכלים על המצווה. זה שופטים. זה פרשת שופטים, זה שופטים. מה זה שופטים? שופטים ושוטרים תיתן לך איזה מצווה שצריך לדעת איך לשפוט. זה לא רק, כן, זה בפרשת ראי. זה לא סתם מילים, צריך להבין לעומק, להבין את האיש, את הבן אדם שעומד מולנו, וזה לא רק בדיני תורה, בבית דין, בבית משפט. זה גם, אנחנו כל יום, אנחנו דנים אחד, ככה אנחנו רואים משהו, מיד אנחנו חושבים שאנחנו יודעים כל אחד, שוב בעניין השידוכים. נפגשים, 5 דקות, אני לא בשבילי, כי תן רגע, תן לעצמך צ'אנס, תן לבן אדם שיושב ממך, או שיושבת ממך צ'אנס. מיד אנחנו דנים, ככה אנחנו לצערנו הרב. אבל לפחות, התורה הקדושה מלמדת אותנו איך צריך לשפוט. בצדק, לבחון, לבדוק. הם מתונים בדין. מתונים, תן צ'אנס. כן, בדיוק. תגידי, הכרת את אני מצטער. אני מטורונטו, אני לא יודע, מטורונטו או מונטריאל? של טורונטו. So, here's what the Rebbe says about this scenario. If 100% of the rabbis decided, ruled, judged that this person needs to be killed, there must be something really wrong with the way these rabbis are looking in the halakha, are understanding the person. There's no such thing as a person that's 100% bad. No such thing. And here you have a case. If it's 90%, okay, at least you have 10% the people, they see some good in them. But the halacha is you have to al pirov, you have to go according to the majority. Thank you. But if you have 100% of the people that rule that the guy is bad, needs to be killed, sorry. We have to. What's it called? They have to disperse all of the court. What's it called? And they have to dismiss. Thank you. And then they have to reconvene. Start from scratch. Let's redo the halacha. Look at the Shulchan Aruch. Look at the commentaries, and try to see. Hopefully, this time, not only one person will see the zechut, halavai, all the people will see the zechut. Eisa yofi. How special, maybe we could save his life. But one thing we know for sure. And you can say that the Nazis that killed 6 million Jews, there was something good about them? No, chas v'shalom. Chas v'shalom. I'm not talking about that. But you're saying that. Well, they said that Hitler liked animals. I wouldn't even give him the credit of mentioning his name. He's I'm sorry, we're not talking about that. We're not talking about that. That's We're not talking about that. They're people. We're talking about, first of all, we're talking about Jewish people, and second of all, it's not what I mean. They're on another I see plane. that for the last 15 minutes, it's really building up within you, and I thank you for expressing yourself. But it's not for this conversation. It's the best way for me to explain it to you, in short, is that you have bad with rationale,
and you have bad, evil, which is totally against any kind of rationale. That's a malek. Is an example of total bad. You have bad, which is in the Kabbalah, it's called klipat noga, and then you have shlosha klipot atzmeot, the three deepest levels of klipa. I don't want to get into it right now with your permission, but I'm just trying to bring out that the Germans in the Second World War were the Nazis, in other words, were definitely total ra, and there is such a concept also in Kabbalah. So let's leave it for now. We're talking about under regular circumstances, a person, even if a person killed, unfortunately. That's a classical example where he needs to be killed. But we're not sure if two witnesses saw them. And many. It's very, very hard in the Jewish law to get someone killed. However, it is possible. So I'm just trying to bring out the point that under regular circumstances, regular people, even amongst regular people, there are people that have some bad characteristics. I'm sorry to say that. It's like that, you know. When you meet a lot of people, it's unfortunate. It's hard to say that as a Chabadnik, but it's a fact. I'm sorry. It's a fact. There are people, we judge them favorably, but you see things which are not so as they say in Yiddish. היא לוקחת את זה מאוד מאוד קשה, שכאילו משהו מדבריי, שהנאצים גם בהם יש קצת טוב. אז אני הסברתי לה שזה נושא אחר לגמרי. זה לא קשור לנושא שלנו. הסברתי לה גם על פי קבלה, שיש מצב על פי תורה וגם על פי קבלה, שזה רע גמור. מאוד מאוד נדיר, אבל יש למשל מלאק, על פי קבלה, זה רע גמור. על זה אנחנו לא מדברים. זה לא נושא. הנושא עכשיו, אנחנו מדברים על מצב רגיל, גם בין אנשים רגילים, יש אנשים שהם עוד לא טובים. מה שהיה עם הרב לאו, אז היה אחד שאמר לו, קלח אותו לביתן 8, שם הילדים. והוא הצילו לו. הרב לאו. הוא בן 5. התמונה, יש התמונה ידועה. הוא אמר לו, קח אותו לילדים. הוא רצה לשים לו זריקה, אבל אם אני שם לו זריקה הוא מת. אז הוא רק הוציא זריקה שפך ברצפה ונותן לו קצת. נאצי. נס. זה נס. שהוא יישאר... אנחנו... כל הנושא... אין מה להסביר, אין פה היגיון בכלל, זה מה שהסברתי לה. זה רע, זה רע גמור, אין לנו שום מצבנה בכלום מה שהקדוש ברוך הוא עושה. בוודאי ובוודאי בדברים כאילו גרועים, נשגבים, אני לא יודע איך להגיד את זה אפילו, זה ממש, זה לא בשבילנו בכלל להתחיל לדבר על זה. יש מצב של רשע גמור, יש בהחלט מצב כזה. אוקיי, רוצה... צדיק בן צדיק, צדיק בן... כן. רק לסיים, שיש פה סיפור מאוד מעניין על חקר רפואה טבעית בהדסה. שהם עשו, אני לא מבין בפרטים האלו, אבל הם ניסו הם עשו מחקר בדברים צמחיים, אבל שהיו לפני המון עשרות מאות שנים. וזה היה חסר. וידעו שיש צמחים האלו, שהיה פעם צמחים, ורצו. פתאום נודע להם שהיה הצמח הזה, אבל זה היה מאוד מאוד יבש. אז החוקרת הראשית קוראים לה... כן, אני חושב שזה כן חשוב. ברשותך. דוקטור שרה סלון. דוקטור שרה סלון, זה הרבה יותר ממחיש את הסיפור. זה לא רק סיפור מההפטרה. סיפרו לה שנמצאו לפני כ-30 שנה הגרעינים האלו של תמרים, אבל הם סופר יבשים. אז היא אמרה לאיש שמצא לפרופסור מרדכי קילס, היא אמרה לו, תביא בבקשה, הוא אמר, מה פתאום, זה גם לא יעזור, זה יבש, את לא תמציא שום חיות שם, זה יבש לגמרי, זה כלום. היא התעקשה, והביאו לה, הם הסכימו לתת לה 5 גרעינים, היא שמה אותם במים, לא יודעת בדיוק מה היא עשתה, והיא הצליחה להוציא מזה
אני לא יודע אם זה דקל, יצליח להוציא מזה את הצמחים שזה יביא, כאילו תחיית המתים, ממש, כאילו תחיית המתים. ממש, זה ממש ככה. ואז הצליחו למצוא את התרופה הזאת מתוך המצב הזה שחשבו שמזמן זה עבר. איזה מרגש. מה אנחנו רואים מזה? שבכל דבר, לא רק בבן אדם, גם בצמח, גם בחפץ, בכל דבר יש דבר טוב. יש דבר שאפשר להוציא מזה יתרון, benefit, לאנושות, לעם ישראל. אז אסור לנו לזלזל בשום דבר בעולם, בשום חפץ, בשום עץ. כל דבר, קל וחומר, בכל יהודי, יש תמיד. נכון? יש אחד שהמציא תרופה נגד קורונה. לא האמינו לו. הביאו לו אדם חולה, באמת למות. 3 ימים הביתה. יש לי את העיתון באוטו. אתה מדבר על דוקטור... מישהו בכלל מהדרום. בארץ או... עכשיו זה באמריקה? לא, הם שבו לאמריקה. תשמע, לקח סרטן כחול, הביציות שלו, ועשה פיתוח, הוא אמר חבל לאנשים שמתים, תזכרו אליי, מי שבא אליו, בריא, מה שנתנו לטראמפ. אז זה חבדניק אחד, שהוא היה ידוע, הוא טיפל בטראמפ. לצערנו הוא נפטר לפני שנה. What was the name of the doctor from who took care of the corona in America? He saved corona in America. I forgot what his name is. Doctor... He didn't take care of it. He took care of Trump. He saved millions of people. He saved millions of people. Hydro... what's the doctor's name? I'm sorry. I don't remember the doctor's name. So what I was saying is, just to finish off, I said a story that right here in Adasa they're doing some kind of what's it called? Sorry, I'm slipping. This is a word experiment. Thank you for herbal medicines. And the woman, Dr. Sarah Salon, she found out that there was decades ago there was a certain in the dates some kind of plant, but it's not around anymore. Then also she found out that they found these dates or these seeds from 30 years before. So she said, "Can you please give me a few? I want to develop it." She said, "Nah, remember they're all dry. They're decades old. Not going to help you. You don't want to get." She pushed. She was persistent. She got them to give her 5. She soaked them. I don't know what she did. She was able to bring life, and she saves people because of it. So in other words, even not only about people, we're talking even about a plant, for heaven's sakes. A plant, we think, it's dead, it's nothing, it has no purpose. No, if you're persistent and you're creative and you try your best to bring life, you can even that. It's almost like bringing the dead back to life. Literally, dry little kernels or seeds. So this is something we have to learn. Shoftim, when we have an opportunity to judge someone, hopefully judge them favorably, because every person has good. Every object in the world has good. Yesher koach, l'chaim. Toda rabba lachem.